היום הזה חזרנו, הסרטון הבא שמיד נראה קטע ממנו כבר זכה למאות אלפי צפיות ברשת, אלפי שיתופים ובעיקר הרבה מאוד תגובות מרגשות. מי שאחראית לסרטון הזה היא לא אושיית רשת, קוראים לה אביגיל בחור, היא אחות, אחות במרכז הרפואי שיבא בתל השומר, והברכה הזאת שהיא צילמה תוך כדי נסיעה למשמרת, ערב החג, בדרך לעבודה עם מדעי האחות, היא באמת דבר מרגש, הנה קטע קטן. בתור אחת שכל הזמן רואה את הצער ואת הכאב של האנשים ואת האנשים במצבי החולי שלהם וכמה בקלות נשברים החיים האלה כמו גלים שנשברים על חוף כמה בעצם השנה שלנו הייתה שנה מאוד טובה וכמה שהשנים האלה שלכם טובות כשאתם בבריאות טובה, שהכל בסדר כמה אתם לא מעריכים וכמה שנה טובה נחשבת רק לשנה שמה? שמה קורה באותה שנה? שאתם זוכים בלוטו זה שנה טובה? הרי כל יום שאתם קמים בבוקר זה בבחינת שחייה בלוטו. כל בוקר שאתם מצליחים לאכול דרך הפה וליהנות מאוכל חם ומצלחת טובה, וואלה, כמה זה יופי וכמה זאת שנה טובה. וזה רק קטע קטן מהסרטון הזה. אביגיל בחור איתנו עכשיו. אביגיל, שלום לך. היי, שלום. אביגיל, 4-5 ימים עברו מאז צילמת את הברכה הלא שגרתית הזאת, ונדמה לי שגם את לא ממש עדיין מעכלת את העוצמה הזאת שבה הדבר הזה התקבל, מה? זה, מה שאתה אומר זה אפילו understatement, זה הגיע לכדי מצב שסגרתי את המסנג'ר שלי, והודעתי, מה שנקרא, שמתי פתק קטן, אני עוזבת אתכם לכמה ימים, זה פשוט overwhelming, אני פשוט עמומה ממה שקרה פה, כן. לגמרי. מה בעצם קרה? מאות אלפי צפיות, אלפי תגובות שאת מקבלת, שתפי אותנו קצת, ספרי לנו. מה שקרה זה שהסרטתי את הסרטון בדרכי למשמרת בערב החג, ואני רואה אנשים שמים כל מיני, אתה יודע, ברכות וואטסאפ כאלה, ושנה טובה, ושתהיה שנה טובה, ואמרתי, רגע, הלו, הכל טוב כבר עכשיו, אני נמצאת, מאחריי יש בניין ענק ומסביבנו יש מלא בניינים מלאים באנשים חולים שלא יכולים לאכול, שלא יכולים לשתות, שלא יכולים ללכת, שנפרדים מבני משפחה ואצלי לדוגמה אני יכולה לאכול ולא לדרך זונדה, אני יכולה לשתות ודרך הפה, אני יכולה לבחור אם יהיה לי מתוק, מלוח, חם, קר כן. אני יכולה לעשות את הליכת הבוקר שלי, אני יכולה ללטף את הילדים שלי, לקבל את הבן שלי בשמחה מהצבא, ויש אנשים שאין להם את כל זה. אז מבחינתי, השנה של רובנו טובה כבר עכשיו. לא צריך לחכות למשהו אחר שיתרחש. אבל את מצליחה להסביר לעצמך, אביגיל, מה הפך את זה לכזה עוצמתי? הרי לקחת בעצם אמת מאוד פשוטה של החיים, והצלחת לנסח אותה ככה ולגעת במאות אלפי אנשים בצורה מאוד מאוד ישירה ורגישה. אני מניחה שפשוט הייתי עם סוג של wake-up call, מעין שעון מעורר, הרבה אנשים יש להם דירת 3 חדרים, רוצים 4, יש להם בית, רוצים גינה. והצלחתי להעביר לאנשים שבעצם החיים והטוב שלהם כן. נמצא בקטנה, לא צריך להתאמץ נורא, זה פה, זה כאן ועכשיו, וכנראה שזה טלטל הרבה אנשים שחיים חיים שלמים במטרה להשיג איזשהו אושר, שבעצם האושר שלהם נמצא להם מתחת לאף והם מפספסים כן, אותו. כן, זה יופי. אביגיל, 26 שנה, שזה מאיפה שואבים את הכוחות האלה? כשאת רואה, את אומרת יום-יום, את מתארת את אותו כאב, את אותו חולי, את אותו מוות, פרדות. מאיפה שואבים את הכוחות האלה לראות את החיים בצורה אופטימית כזאת? אני חושבת שהכוחות דווקא נלקחים מהמקום העצוב הזה, כי אני זוכרת שהייתי אחות מאוד צעירה בהמטו-אונקולוגיה ילדים פה בשיבא, והתרסקתי עם ילד בשם עידו, שמאוד מאוד אהבתי אותו, והוא פשוט נפטר מגידול מוחי. Oh. ועידודו טלטל אותי מאוד מאוד, כשהוא היה מתעורר מפרקוס, הוא היה מבקש את האחות אביגיל. והבנתי שבנוכחות שלי אני יכולה לגרום לילד הזה לשמחה. ואמרתי, וואלה, את לא צריכה להסתכל על מה רע קורה סביבך, אלא דווקא מה טוב קורה כשאת סועדת אנשים. ומשם אני שואבת את הכוחות, מזה שאני מצליחה להקל על הכאב, מזה שאני מצליחה לגרום לחיוך,
מזה שאני מצליחה לסיים יום עבודה בתחושה שעשיתי איזשהו משהו שקידם גם מוות מכובד. זה כן. עשייה מאוד מאוד, מאוד מאוד משמחת, על אף שהיא לכאורה מאוד מאוד עצובה, אבל אותי היא משמחת. כן. זה גורם לאושר עצום כשאתה מסוגל לעשות את זה. ומשם שואבים את הכוחות, אני מניחה. אביגיל, לנו עשה טוב מאוד לשמוע אותך, ואני מודה לך על השיחה הזאת, שנה טובה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, שיהיה המשך שנה טובה תודה. לכולם, ושעה טובה. אמן. לא צריך למדוד את החיים בשנים. עכשיו, כאן ועכשיו. תודה, תודה רבה אביגיל.